בני האדם רבותיי החריבו את חייהם, החריבו את העולם, גרמו למבול בגלל אני. אין אלוהים. אמר נבל בליבו אין אלוהים. רבותיי, הבסיס הראשון להכרת התורה היא בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הבראשית שלך, המילה הראשונה שלך צריכה להיות, אתה יודע מי ברא את העולם? הוא. ואם הוא ברא והוא בורא והוא לא ברא, אלא הוא בורא כל יום, המחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית, כאמור, לעושה הורים גדולים. לא כתוב עשה הורים גדולים, אלא עושה. כי לעולם חסדו, ברוך אתה השם יוצר, המאורות לא יצר, יוצר. כל יום זו שמש חדשה, שמיים חדשים, אוויר חדש, הכל חדש, אבא, בוקר טוב, אני מבטיח לך להיות טוב, אני אחזיר לך את הטוב, תודה! תהיה מכיר טובה, תהיה כפוי טובה, תהיה מכוער, תהיה בן אדם, תדע להחזיר, תמלא את החיים שלך עם תורה, תמלא את החיים שלך עם יראת שמיים, תמלא את החיים שלך עם תפילה, עם תפילין, עם שבת, מה זה? בואי נה, איך אתה מסוגל, אך בשם אל תמרודו, איך אדם מורד במי שאמר והיה העולם? איך היד שלך מסוגלת להרים את הסיגריה בשבת לכיוון הפה? תגיד לי אתה, אתה עושה לכם ככה, לא שם עליך. הוא גם עושה לו עיגול, הוא גם עושה לו. אתה מבין? חוצפן. תעצור שנייה. אני נותן לך עכשיו את הנשימה. החלתי עכשיו לחנוק אותך. הנשימה הזאת שלקחת השחת, אני נתתי לך אותה. אתה מבין מה שזה? אותה שנייה, השם נותן לו לנשום, יכל לחנוק אותו. עם האוויר שאני נותן לך. אומר הזוהר הקדוש, יכל הקדוש ברוך... לא, סליחה. זה הרמ"א כותב בספרו, תומר דבורה. תשמעו מה הוא כותב. יכל הקדוש ברוך הוא להגיד לאדם, אתה רוצה לחטוא? תחטא בשלך. מה זה שלך? שלך זה כלום. הידיים שלך? מה אמרת ביום הכיפורים? לחואלי, איך אמרו התימנים, תשוגוזי, מה אמרת? לך ידיי, לך רגליי, לך דמי, לך עורי, הכל שלך, לך, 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 ומה שלך? כלום. אומר לך, כשבחות שמה, אתה רוצה לחתות, תכתב בשלך. כל זה שלי, אתה חותב בשלי, אני עוצר אותך. ירובה, מרים את היד, יבשה לו היד, אני יבש לך את היד, יבש לך את הראש, יבש לך את המוח, יבש לך את כל הלחות בגוף, אני בשנייה הופך אותך למומיה. רוצה? הוא עושה את זה או לא עושה את זה? עם אותה יד שלו, אתה מכה בו. תראו לעצמכם רבותיי, ייצרתם רובוט, ואתם מבסוטים, הרובוט הולך, איך זה, פתאום את הרובוט בא אליך, פום, מוריד לך בוקס. מה אתה עושה? אתה מנסה להגיד לו, לא, לא, פום, מוריד לך עוד אחד. אתה יודע, בוא תלך בעיטה. אתה יודע מה אתה עושה? אני אגיד לך מה אתה עושה. אתה הולך ומביא וחד מבוטה, ואתה שובר אותו לרסיסים, אתה נוי, מה, שמחה, גולם קם על יוצרו, פלך, לעזאזל, נובל. גורם אל קם על יוצרו, ויקומו למפונים וירביצו לגדנים? מה הלך כאן? רבותיי הקדוש ברוך הוא סובל אדם 70, 80, 90 שנה, 100 שנה רשע מרושע. ונותן לו לחיות, ונותן לו אוויר, ונותן לו, ונותן לו, ונותן לו, תראו כמה הוא טוב. איך אנחנו לא מתביישים ממנו? עזבו אותי מכל אנשים, עזבו אותי מכלום. איך אתה לא מתבייש בן אדם?